שלום חברים, אז איך התפתחה השפה? קודם כל צריך לדעת שלקול יכול להיות לו משמעות. למשל, שאני שומע זמזום של דבורה, אז זה נשמע לי כמו אם אני אנסה לחכות את זה, זה עוד זין, אוקיי? ואז אני אומר זמזום, המילה זמזום מכילה את האות זין, אז אפשר לומר שקול יכול לקבל משמעות של אות, ואז להלביש על המשמעות הזאת מילה, אוקיי? שמכילה את האותיות האלה. כמו כן, צורה יכולה לקבל משמעות של אות. למשל, כשאני אומר אני מקפל את הלשון למעלה ככה. אז הצורה הזאת מקבלת משמעות של ל, אוקיי? ואם אני אומר ת, ת, אני עושה צורה כזאת, לא כזאת, זה משמעות אחרת, אוקיי? וככה בעצם אפשר לראות צורה של פרצוף ולהבין אותו כשם של בן אדם. האזור הזה של המצח מתחיל קוד מסוימת, ואז האזור הזה מקבל משמעות אחרת, והאזור הזה שפה בקצה מקבל משמעות אחרת, בדרך כלל שלוש אותיות מרכיבות שם. ויש גם מרקם כללי כזה של כל הפרצוף, שגם הוא יכול לקבל משמעות. אז כבר אנחנו יכולים לראות שצורה וקול יכולים לקבל משמעות, וזה הגיוני לנו, אוקיי? כי איך שאנחנו מדברים מבטא אותיות. עכשיו, יש עוד רובד של משמעות שיכול להיות. כשאני אומר למשל ב, אוקיי? טעות ב. כשאני אומר ב, מה אני עושה? אני בולם אוויר בתוך חלל הפה, נכון? אז מה? יכול להיות לזה משמעות של בתוך, כשאני אומר בתוך, בפנים, השתמשתי באות ב'. למה? כי ככה אני הוגה את האות הזאת. אני אומר אותה בפנים. זה יכול להתאים גם לבחוץ, כי בחוץ, השפתיים מבדילות בין בפנים לבחוץ. בחוץ זה בתוך העולם, אוקיי? אז יש מצב שאות מקבלת משמעות לפי איך שהוגים אותה, ולא רק לפי איך שהיא נשמעת, ולא רק לפי איך שהיא נראית, אלא לפי פיזית מה קורה בפה. כשאני אומר, מה אני עושה? מעביר אוויר דרך הורים קטנים, אוקיי? דרך חורים קטנים של השיניים. זה יכול להתאים למילה סינון, שאתה מסנן את האוויר. זה יכול להתאים למילה סי, סי לראות, או להשכיל שכל שהוא מסנן. נגיד העין מסננת את הכל, מסננת את הטעם, מסננת את הריח, היא מבחינה דווקא באור. האף מבחין דווקא בריח. יש פה תהליך של סינון, הוא לא מקבל כל מידע. זאת אומרת שיכול להיות משמעות גם לאיך שהוגים את האות, לא לכל האותיות יש משמעות כזאת, אבל זה חלק מהאפשרויות. יש גם משמעות לאיך שכותבים את האות, כי כשאני אומר למד, יוצא לזה צורה כזאת, אוקיי? אני מצייר את הצורה של הלשון ואיך שהיא מגיעה לחיך למעלה, ואני פשוט מצייר את זה. עשיתי קובץ שמראה את צורת האותיות, זה נראה קרוב לצורה של האותיות בעברית כיום, קרוב מאוד, כל צורות האותיות לפי איך שאנחנו הוגים אותם, מזורים בחלל הפה. ובעצם יש אותיות שהן נראות כמו כמה אותיות ביחד. למשל, שאתה כותב למד, זה נראה כמו וב וכף, אוקיי? אז יכול להיות משמעות לצורת האות רק מאיך שאתה כותב אותה. אם לבב יש משמעות של מוחשי, למשל, כי אתה עושה אתה מרגיש את האוויר חזק ביד, אתה מרגיש משהו רוח חזק, זה מאוד מוחשי לך, אז זה מתאים למילה מוחשי. וכף היא נראית כמו כלי, אוקיי? שאתה אומר אתם תראו שם זה צורה כזאת, אז זה כמו כלי קיבול, אוקיי? רק מלכתוב את הצורה כף, אתה יכול להבין שזה מתאים למילה כלי. כלי שהוא מקבל, כי היא נראית כמו כלי, אוקיי? אז לפעמים אתה יכול לקבל משהו, זה נקרא שהשפה מתפתחת עם הזמן, מגלים צורה שלו, מגלים איך זה נראה, עושים הקשרים במוח, וככה אפשר לקבל כל מיני תוספת משמעויות שאנחנו הקננו מתוך הבנה של הדברים. כמו כן, יש אותיות שנשמעות, תכלס, נשמע באוזן כמו שילוב של שתי אותיות. למשל, כשאני אומר ג'י, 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 זה נשמע כמו שילוב בין ד' לג'ין. מה זה ג'ין? שין. לכל אות יש קול ולחש. אוקיי? אז ג'י, זה נשמע כמו שילוב בין ד' לג'ין. וככה בעצם יכול להיות משמעות לאות אחת, כמו משמעות של שילוב בין שתי אותיות. אוקיי? אז הוספתי לכם פה תוספת של התפתחות, שהיא מגיעה כתוצאה מכך שאנחנו מבינים יותר לעומק את העניינים. מעבר לזה, יש תוספת הבנה שבן אדם אומר למשל שפע. אז הוא אומר, מה הפוך משפע? אם אני אקרא את המילה מהסוף להתחלה, אני קורא אותה הפוך, אני אמור לקבל משמעות הפוכה. ככה הם החליטו שבן אדם אומר את המילה הפוך, הוא מקבל משמעות הפוכה. זה נשמע להם הגיוני, זה משמעות אחת, זה משמעות הפוכה. אוקיי? והמילה שפע, ההפך שלה זה ייפוש. עכשיו זה לא באותם ניקודים, אבל זה באותו אותיות מהסוף להתחלה, או מהתחלה לסוף. או מלך, מלך, כלימה, אוקיי? חלימה, מלך זה מישהו שמכבדים אותו, חלימה זה שהפוך מכבוד. אז נכון שאומרים לנו חלימה, אז אתה כותב עם ה' בסוף, זה אם אתה משמיע את האות ה', ה'. אבל אם אתה רק אומר חלימה, ולא לא שמעת את האות ה', לא עצרת עם האות א', חלימה, לא עצרת ככה,
אתה יכול לרשום חתימה חף למדמם, וזהו, פעם לא היו כותבים אות סופית שנראית אחרת, לא היה דברים כאלה. אוקיי, גם לא היה חייב לכתוב אות שהיא עמת קריאה, ה' י' ו-ו'. לא היה חייב לרשום את זה, רק אם משמיעים את האותיות האלה בתוך המילה, למשל שאני אומר ה', אז אני השמעתי יותר זרם של אוויר באות א' הרפה הזאת, נכון? לכל אות יש דגש ורפה, אז כשאני אומר ה', זה כמו להגיד א', פשוט מאוד א', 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 זה א', עצרתי אותה, עצרתי אותה, ואם אני עושה אותה רפוי, זה יוצא ה', זה יוצא א', אוקיי? זאת אומרת שיש דגש ורפה, אז עכשיו אם אני רוצה להגיד שאני משתמש בעמת קריאה, אני פשוט מוסיף לחץ של אוויר, יוצא לי ה', לא א', אלא ה', זאת אומרת, משמיעים אותה יותר חזק. או למשל, אם אני רוצה להגיד חיריק, אי, ואני אגיד אותו ביותר חזק, יותר מודגש, זה יצא יי, יי, אי, אי, אוקיי? זה יותר מודגש, אז האות יוד, לימת קריאה, או וואו. אם אני אומר או, ואני אגיד אותה עכשיו יותר מודגש, זה יצא וו, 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 אוקיי? זה יותר מודגש, העמות קריאה זה אותיות שהן מדגישות יותר את התנועה, תנועה יותר מודגשת. אז ככה מקבלים משמעות, אוקיי? ברגע שאנחנו מבינים שהמילה הפוך, למשל, קול, מה הפוך של קול? לק. באנגלית לק זה חסר. אז אנחנו יכולים לראות שלפעמים המילה ההפוכה נמצאת בשפה אחרת ועדיין יש לה משמעות. או למשל הקול, המילה הקול, ההפוך שלה זה קלה. אומרים לנו, אתה יודע, קלה זה לא הקול בחיים. זה בדיוק ההפך. או למשל נחת, הפוך של נחת זה חתן. אומר לך חתן זה לא נותן נחת בכלל. זה הפוך מנחת, לא יהיה לך נחת מחתן. והיום אנחנו רואים באמת שאישה שמתחתנת ומביאה ילדים, היא סובלת, יש לה סבל בהיריון, סבל בלידה, סבל בהנקה. אז יש פה היגיון בשפה שאנחנו יכולים למצוא אותו עם הזמן, שמפתחים משמעויות ומגיעים לכל מיני רבדים של עומק מחשבה, אוקיי, של תפיסת עולם. אז למשל, שאני אומר להסתכל, השתמשתי בס, אוקיי, של סינון, לסנן חלק מהמידע. שאני אומר למד בשמות פעולה, אני עושה עם השריר של הלשון פעולה גדולה, אוקיי, זה מתאים למילה פעולה, זה מתאים לגדול, פעולה. ואז שמות פועל, כשאני עושה פעולה, שם פועל, אני משתמש לפעול, לעשות, לחשוב, לדבר, התחלתי בלמד, מדובר בשמות פועל. אז ככה אנחנו יכולים לקבל משמעויות לפי איך שאנחנו מדברים, ולפי משמעויות שהטבע הקנה לנו. עכשיו אני רוצה להוסיף רובד נוסף, והוא שיכול להיות משמעות גם לריח ולטעם ולמגע ולמראה, משמעות רוחנית שאנחנו מקבלים אותה. אני פעם נתתי לחתולה לאכול אבוקדו לעוס, ויום למחרת היא לטפה אותי, והרגשתי בגרון, הרגשתי כאילו אני בולע אבוקדו רוחני, היה לו תחושה אחרת, לא תחושה של אבוקדו רגיל, זה היה תחושה של אבוקדו רוחני, אין לי דרך אחרת להסביר, זה תחושה מאוד מיוחדת. ואז הבנתי, היא אומרת לי אני רוצה עוד אבוקדו, אבל באותו רגע הבנתי שאני קיבלתי מזון רוחני, אוקיי? גם החלק הרוחני שבתוכנו יכול לקבל מזון, רובנו לא מרגישים את החלק הרוחני, כי בן אדם שלא אוכל פירות 20 שנה, הוא פשוט מאוד יתחיל להיות עיוור, יראה שחור, יהיה לו צפצופים באוזן, לא ישמע טוב, כי הגוף מתחיל להיות נחש, שאתה לא מזין אותו. אז גם החלק הרוחני של רובנו הוא פשוט מאוד רדום, אנחנו לא מרגישים אותו. ברגע שאני נתתי מזון לחלק הרוחני שלי, לא נתתי שזה מה שיקרה, אבל זה מה שקרה בפועל. מה שקרה מזה שכעבור כמה זמן התחלתי לראות משמעויות, להבין אותם. אני מסתכל על צבע, והוא מתפרש לי כמשמעות של אותיות, עם תנועות, מילים, אוקיי? טעם מתפרש לי כמילים, ריח מתפרש לי כמילים. וככה אנחנו יכולים להוסיף תוספת הבנה גם לטעם, ריח, מלא, צבע, אוקיי? רק מזה שיש לנו מבנה רוחני שמשכיל אותיות מהטבע ומבין אותם בדרך רוחנית, אוקיי? אני הרגשתי פתאום שעד עכשיו הייתי נכה רוחנית, הייתי כמו עיוור וחירש, לא הייתי רואה אותיות, לא הייתי מבין אותיות, היה לי רק את המשמעות הנמוכה יותר שדיברנו עליה מקודם, אוקיי? מצורה של הגייה או מצליל שנשמע כמו אות, אבל פה פתאום קיבלתי תוספת משמעות, אוקיי? אז ככה אני חושב שמתפתחת השפה, ואם אתם רוצים גם כן להתחיל לראות אותיות, לשמוע אותיות, לפתח את החלק הרוחני, זה גוף רוחני שנמצא בתוכנו, אפשר להגיד סוג של גוף מגנטי, תתחילו גם אתם לתת אבוקדו לעוס לחתול, אז תשימו לב שבאבוקדו יש אבוקדו עם בליטה, ויש אבוקדו עם שקע, יש אבוקדו לגברים ואבוקדו לנשים באיבר מין בולט או שוקע, אז תשימו לב לזה, חתולה לא תרצה לאכול אבוקדו שיש לו בליטה, גם אם היא תוכל תלמד בדרך של ההרגשה שלה שזה לא אבוקדו שמתאים לה, ויש אבוקדו עם שקע, זה מתאים לחתולה, וכאילו תשימו לב לעניינים האלו. עד כאן היום חברים, אם אהבתם תנו לייק, אתם רוצים עוד תובנות ודאו שאתם שומעים בערוץ, נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי.